בוקר טוב ושבוע טוב ומבורך לכל ציבור הלומדים בבית מדרש זה. נפתח את השיעור בפסיקה מעניינת של רבי יוסף חיים מבגדד, הבן איש חי, שכותב בפרשת ראה שנה ראשונה, אות וב, אדם שבנה בית חדש או קנה בית בנוי מאחרים, מברך שהחיינו. יש הלכה שאומרת, וזה דין עד הגמרא במסכת ברכות, שאדם שקונה בית חדש, ובית חדש זה לאו דווקא חדש מהקבלן, אלא יכול להיות יד שנייה, אבל אצלו זה חדש, אז הוא צריך לברך ברכת הודעה. בשולחן ערוך כתוב שמברך שהחיינו. והביור הלכה, הביור הלכה טוען שאולי צריך לברך הטוב והמטיב, לאו דווקא שהחיינו. מה? בשעת הקנייה. מי שואל? הוא יודע למה הוא שואל. הוא בנקאי, והוא רואה כמה אנשים עם המשכנתות. אז נגיע לזה עוד רגע, אבל בשעת הקנייה אדם צריך לברך שהחיינו. אפשר לומר בשעת הכניסה לבית, בזמן שיש שמחת הלב. אדם מתרגש. אדם קונה רכב חדש, אז יכול להיות שמתי שהוא הולך לסוכנות ומשלם, אז אולי אין לו את השמחה, אבל מתי השמחה? כשהוא מקבל את הרכב. פעם ראשונה עושה את הסיבוב הראשון, עדיין הניילונים, עדיין יש לו התרגשות, כל סריטה הוא הולך לתקן, כל איזה לכלוך, כל איזה לשלשת הוא מוריד, יש לו את ההתרגשות הראשונית הזאת, זה הזמן. אותו דבר בבית, לכאורה, בזמן, הייתי אומר אולי בזמן כניסה, כניסת הדיורים, כניסה לגור, צריך לברך. הביאור הלכה אומר, אולי צריך לברך הטוב והמטיב, כי כידוע, שהחיינו והטוב והמטיב, זה ברכות די מקבילות, רק ששהחיינו זה כאשר אתה שותף, אתה בלעדי בטובה הזאת. והטוב האמיתיב שיש לך שותפים. אז הביור הלכה אומר, לכאורה אדם נשוי, קונה בית, יש לו שותפים, יש לו אישה, יש לו ילדים. אלא שאומר הביור הלכה, שמכיוון שהוא מחויב לתת בית לאשתו ובניו, אז בשבילם זה לא טובה, זה דבר שהוא חייב לתת, אבל בשבילו שהוא זכה לקנות בית, בשבילו זה שמחה, הוא אומר על זה הביאו לך לא נעירה. שהרי בניו הזכרים מרגע שהגיעו לגיל 6, אז המזונות שנותנה להם זה רק בכלל צדקה. ובוודאי הבית שקנה עבורם הוא טובה גמורה. ואפילו עבור אשתו, שהוא חייב לשכן אותה בבית, לא היה חייב לקנות, יכל לזכור דירה. ולא מחויב לקנות בית, וכשקונה בית ודאי יש להם שמחת הלב, הוא הטבה גמורה ושייך בזה ברכת הטוב והמטיב. לדעת הביאור הלכה הטוב והמטיב, אבל מנהג העולם באמת לברך שהחיינו בזמן שנכנסים לבית, והבן איש חי באמת בתחילת הדברים אומר שמתיק את הדין הזה, שמי שבנה בית חדש או קנה בית בנוי מאחרים מברך שהחיינו. ראיתי פעם מישהו שדן, מה הדין באדם ששיפץ את הבית? ועכשיו זה מאוד מצוי, יש תמ"א 38, אז הבניין כולו עובר שיפוצים, ומוסיפים חדר, מוסיפים מרפסת, האם גם מה צריך לברך שהחיינו? אז האמת היא שאם מוסיפים חדר, אז זה עוד חדר, זה עוד בית, מה? אם הקבלן לא ברח כבר בשביל זה צריך. אתה אומר את זה מניסיון, רב דובי? כן, כן. אני יודע, אני שואל אם זה אומר ניסיון אישי. אז אם מוסיפים חדר או מרפסת או משהו חדש, לכאורה, ודאי שאפשר לברך שהחיינו. מה הדין בבית חדש שבעצם לא הוסיפו שום דבר, אבל לא עבר שיפוץ כללי? האם גם אז אפשר לברך עליו שהחיינו? אז ראיתי מי שתולה זאת בשאלה, המחלוקת בגמרא במסכת סוטה, כתוב ויקום מלך חדש על מצרים. אחד אומר חדש ממש, ואחד אומר שנתחדשו גזרותיו.
אז למען דאמר שנתחדשו גזרותיו, זאת אומרת זה אותו פרעה. ואם כל זה קוראים לו חדש, אז אם כתוב בהלכה קנה בית חדש, אז בית ששופט זה אותו בית, אבל נתחדשו דלתותיו, נתחדשו קירותיו. שייך לברך על זה שחיינו תולה את השאלה הזאת במחלוקת שם אם זה חדש ממש או נתחדשו גזרותיו. אבל ממשיך הבן איש חי וכותב, ואתה נהגו שאין מברכים שהחיינו על הבית. כותב הבן איש חי, אבל עכשיו נהגו לא לברך שהחיינו, אלא עושים לו חינוך בסעודה להודות להשם על הטובה הקיימת הזאת. עושים סעודת חנוכת הבית. ויש סמך לסעודה זו מדברי רבותינו במדרש תנחומה בפרשת בראשית, ולכך נקראת סעודה של מצווה. ופה מגיע המשפט שרציתי להתעכב עליו, ונהגו שילבש בעל הבית בגד חדש בתוך אותה סעודה, יברך עליו שהחיינו ויכוון על הבית. מה כתוב כאן? הבית נהגו לא לברך, אז כדאי לפתור את הבית, לצאת מידי הספק, ייקח בגד חדש, עליו יברך שהחיינו ויכוון לפתור את הבית. אני שואל את השאלה, בגד חדש זה יותר טוב מבית? אדם קונה בית פעם בחיים, פעמיים בחיים, זה קנייה שעולה הרבה כסף, אז על זה לא לברך. אז לקחת בגד, שנכון, אני לא מדבר על הדור שלנו, שהדור שלנו בכלל קונים בגדים על ימין ועל שמאל, וזה לא כמו פעם, אבל גם בדור של פעם, שהיו עושים לכל בגד טלאי, ומתקנים ומשפצים, גם אז סביר להניח שבית היה קנייה פחות תדירה מבגד. אז למה בגד? זה אין בעיה. קח בגד, תברך עליו שהחיינו ותפתור את הבית. מה הפשט בדברים? אם היה אומר, מה? אז אתה מחזק את... ביתו זו אשתו, אבל אתה מחזק את השאלה. בסדר? מה? קשה להאמין שבתקופת הבן איש חי המצב היה, הבן איש חי זה לא לפני הרבה זמן. קשה להאמין דבר כזה. אם היה אומר לי הבן איש חי, תיקח פרי חדש ותברך עליו שהחיינו, אז זה הייתי מבין. כי ברכת שהחיינו על פירות חדשים זה קטגוריה אחת מעל. מברכים על פירות חדשים, ועד היום אנחנו נוהגים לברך שהחיינו על פירות חדשים, מה שנקרא על כלים חדשים ובגדים חדשים, בזה לא תמיד מברכים. אז פרי חדש זה משהו אחר. זה באמת קטגוריה אחרת, זה עניין אחר. אבל הבן איש חי לא כותב פרי חדש, הוא כותב בגד חדש. למה בגד יותר טוב לברך עליו שהחיינו מאשר הבית? מה הפשט בדבר? אז האמת שיש, מה? הוא שם את המילה בגדים במקום הראשון, כאילו יש עדיפות על פני הזהב, והכסף, כאילו יש חשיבות מיוחדת לבגד. נו, אז בסדר, מה החשיבות המיוחדת לבגד? אז האמת היא שיש רבי חיים פלאג'י, שכותב בשו"ת שלו דבר מעניין. הוא דן, אדם שקונה באופן כללי, זה מצוי בבית, אני מדבר באופן כללי, אדם קונה בגד, תכשיט, כלי בית, בית, והוא קונה את זה בהקפה. כלומר, הוא לא משלם עכשיו, אלא קונה את זה בהקפה. האם יברך אז שהחיינו על קנייה כזאת, שהחפץ עבר לרשותו, על פי דיני הקניינים של התורה, אבל התשלום עדיין רובץ עליו כחוב שהוא צריך לפרוע. והוא הדין אם יש לו משכנתה. אומר רציתי לי איזה, אומר הרבי חיים פלאג'י, הסברה מחייבת שלא יברך, כיוון שברכה זו לא נתקנה כי אם על שמחת הלב. אם כן זה האיש שקנה הכל בהקפה, מה שמחה נכנס בליבו? כיוון שלעיתות כאלה הכניס עצמו בעובי הקורה, ולא ישקוט ולא ינוח עד שיפרע חובותיו,
ואם קבע זמן והגיע הזמן ולא יוכל לפרוע, הוא נכבה אל הכלים שלא ימצאו בעלי החובות שלו, ועד רבה הוא מצטער שמה לא יוכל לפרוע לבעלי חובות שלו, והוא נכנס ממאסר, או יהיה מוכרח למשכנה או למוכרה, וכגון זה פשיטה שלא יברך לא ברכת הזמן שהחיינו, ולא הטוב והמטיב. ואפילו אם בקרב הימים הרחיב השם את גבולו ופרה את כל חובותיו, וסילק את כל דאגותיו מליבו, מכל מקום, כיוון שבאותה שעה שהוא קנה, הוא עדיין לא תשילם, אז הוא פטור מלברך, אז גם עכשיו הוא פטור מלברך. זה דברי רבי חיים פלאג'י, ושמעתי פעם מהרב בן ציון מוצפי, שהוא אמר, בעקבות שכך הוא פוסק להלכה, והוא אמר כלל, כלל ברזל, תדעו לכם, יש לו עדיין, אני חושב, תוכנית ברדיו מורשת, הוא אמר לשואלים, ברכת שהחיינו רק במזומן. זה היה הכלל. אתה קונה משהו בהקפה, אתה קונה בית במשכנתה, אז מצד אחד אתה שמח שזכית לכך, לא כל אחד זוכה לקנות בית גם עם משכנתה. כן, אבל כרטיס אשראי זה שונה. זה שונה, כי זה כבר, אתה שילמת. זה כבר שילמת. שילמת. אבל בסדר, זה פחות מצוי, אתה קונה, אבל כשאתה קונה בית במשכנתה, אז מצד אחד אתה זוכה, אתה שמח, לא כל אחד זוכה לקנות בית במשכנתה. יש לבנקים כמה תנאי סף ואחוזי מימון וכל מיני, וצריך עון עצמי וכו' וכו' וכו'. אבל בסופו של דבר המשכנתה היא יושבת לו על הכתפיים, על הצוואר, והוא צריך כל חודש לשלם את המשכנתה, ויש לו חובות וחובות וחובות לאורך שנים טובות. אז אם כן, אומר הרב בן ציון מוצפי, שאי אפשר לברך על קניית בית, חוץ מאם יהיה מישהו באמת נדיר, שמגיע ככה ומשכיב כסף על השולחן, וקונה את כל הבית במזומן, בלי שום משכנתה, אז הנה חינמי. זה גם אם אני יודע שהמשכנתה סתם במחיות שנה, ואני קונה עכשיו, אני אקח את המשכנתה רק עוד שנה, אני קניתי עכשיו, אתה אומר קנית מקבלן עוד לפני ש... אז לכאורה הייתי אומר שבקאי גם עדיין לא מברכים בלי קשר, כי עדיין לא נכנסת לבית. כן, אבל היום המנהג הוא גם שאדם שקונה בגד, הוא לא מברך בשעת הקנייה, אלא כשהוא לובש בפעם הראשונה. או, אז באמת יפה. אז הציץ אליעזר שואל על הרבי חיים פלאג'י, שואל משתי שאלות. הוא שואל אף שתי שאלות. הוא שואל, כתוב בשולחן ערוך, בסימן ריש כף בית, מברך על הטובה, הטוב והמטיב, אף על פי שירא שמא יבוא לו רעה ממנו. כגון, שמצא מציאה וירא שמא יישמע למלך ויקח כל אשר לו. וכן מברך על הרעה, ברוך דיין האמת, אף על פי שיבוא לו טובה ממנו, כגון שבא לו שטף על שדהו, אף על פי שכשיעבור השטף, היא טובה לו שישקע שדהו. כלומר, מבואר כאן בשולחן ערוך, שאנחנו מסתכלים בראייה עכשווית, ולא מסתכלים על העתיד. אדם שמצא מציאה, יכול להיות שהמציאה הזאת תגרום לו, שיעלילו עליו אצל המלך, ויעבור המלך, ויקח לו את המציאה הזאת, אבל עכשיו זה טובה, מברך עכשיו. אמר רציתי ליעזר, עכשיו זכית לקנות בית, להיכנס לבית, יכול להיות שבעתיד בעקבות אי העמידה בתשלומי המשכנתה, הבנק יעקל את הבית? לא מסתכלים קדימה, מסתכלים עכשיו. אז ככה שואל הציץ אליעזר לרבי חיים פלאג'י מהסעיף הזה. אותו דבר לגבי מי שזוכה בלוטו. אין ספק שמי שזוכה בלוטו זה שמחה. שמחה, כל אחד מחכה לטלפון איך קוראים לה? אראלה. שתקשר לה מפעל הפיס ותבשר לו שהוא זכה בכך וכך סכום כסף. אז אין ספק ששמחה גדולה, למרות שהסטטיסטיקה מלמדת
שהרבה אנשים שזכו בפרסים גדולים בלוטו, רק החיים שלהם הסתבכו יותר. הלכו והשקיעו כל מיני השקעות, והסתבכו, ובכלל יצא להם שם של גבירים, אז הרבה באים אליהם ורוצים, ופה ושם. אז החיים שלהם הסתבכו, ויכול להיות שהם הסתכלו אחרי כמה שנים מבט לאחור, פה זה הרגע שאני מתחיל לראות את הגרף של איכות חיי יורד כלפי מטה. אתה לא, אם, אני חושב שממפעל הפיס אתה מלכתחילה לא מקבל את זה, נכון? זה לא שאתה מקבל ומפריש, זה כבר, זה מס מנוקה במקור. אז על זה שואל, מרדכי שואל, אז אולי נברך שהחיינו, אולי נברך שהחיינו ביום התשלום האחרון של המשכנתא. אז על מה תברך? על הבית? על מה תברך? לא מברכים, לא מברכים הטוב והמתי ולא שהחיינו על צרה שהסתלקה. לא מברכים על צרה, כן, כתוב. צרה שהסתלקה לא מברכים עליה. על הבית? כבר אתה כבר שנים גר, אז מה שייך לברך? עכשיו אתה נהנה שאין לך חובות. אז זה הסוג הנאה של סילוק המפריע. על הנאה כזאת לא שמענו שצריך לברך. רק הנאה חיובית, שהגיע לך משהו חדש. זכית במיליון שקלים בלוטו, אז הנה חינמי. ולכן אומרים הפוסקים, באמת לברך. באמת לברך. חוץ מזה שצריך לברך, צריך גם לתת מעשר כספים. חוץ מהמס הכנסה, מה לא פחות חשוב, מה? נכון, אז אני אומר, על הבית עצמו אי אפשר לברך, כי אתה כבר גר שם 20-30 שנה. ועל עצם סילוק המשכנתא זה הנאה שבאה מסילוק השלילה ולא בדבר חיובי, ולכן... איך? לא. אבל קידוש של בית כנסת אפשר לעשות. אז זה מה שכתוב כאן. ולכן הציץ אליעזר באמת מקשה את הקושייה הזאת על רבי חיים פלאג'י. ואגב, הוא מקשה גם מההלכה נוספת. אני חושב שאת הקושייה השנייה של הציץ אליעזר אפשר ליישב. ציץ אליעזר מקשה ממקום נוסף. הוא מקשה, יש הלכה שאומרת, זה גמרא, זה גם כגמרא בברכות, שאדם שמת אביו צריך לברך שתי ברכות. אחד היה נאמת על זה שאביו נפטר, וברכה שנייה שהחיינו, או הטוב והמטיב, על הירושה. אם יש לו אחים, הטוב והמטיב. אם הוא יורש בלעדי, שהחיינו. אז אומר הציץ אליעזר, רואים שבזמן שהאדם יש לו טובה או טובה שמלווה בצרה, הוא לא מתחשב בצרה ומברך על הטובה. אדם קנה בית, נכון שזה מלווה בצרה של חובות המשכנתא הסורגים על צווארו, אבל לא צריך להתחשב ברע, אלא יברך על הטובה ברכת שהחיינו. אני חושב שפה זה שונה. למה? כי פה יש לי פה שני נושאים שונים. יש בשורה רעה על פטירת האבא, ויש בשורה טובה על הירושה. נכון שזה הכל מגיע ברגע אחד, כי הירושה מגיעה מכוח מיתת האב, אבל זה שני דברים שונים. זה כסף וזה פטירה וזה דברים שונים. מה שאין כן, שמדברים על הבית, למה אותו דבר? מה? מי אומר? כשאדם מוצא מציאה,
מתוך המציאה נולדת העלילה של המלך. כשיש פה שני... טוב, יכול, אולי אפשר לראות את זה אותו דבר באמת, על כל פנים, ולכן בסופו של דבר מסיק הציץ אליעזר, שאפשר לברך שהחיינו, גם כשקונים בהקפה ובתשלומים ובמשכנתה, לברך שהחיינו. אבל זה לא מתרץ לנו את הבן איש חי. כי הבן איש חי לא דיבר על בנה בית חדש, קנה בית חדש במשכנתה. הבן איש חי דיבר באופן כללי. גם אם אדם ישכיב את כל הסכום של קניית הבית, אומר הבן איש חי, עדיין נכון שיקח בגד חדש, עליו יברך שהחיינו ויכוון לפתור את הבית. ושאלתנו במקומה עומדת, למה הבגד החדש יותר פשוט לברך עליו שהחיינו מאשר הבית החדש שהוא נמצא בספק, גם אם קונה את הבית במזומן. אז ראיתי, אני רואה פה בדפים של הרב קצין, שהוא דיבר על הנושא של ועשית בגדי קודש לארון אחיך, לכבוד, לכבוד ולתפארת. אז מה הוא אמר על זה? מה דיברתם על הנושא הזה? כן, אז אני, בדפים אצלי, בעקבות הפסוק הזה, וזו הסיבה שאנחנו מדברים על הנושא הזה, ועשית בגדי קודש לארון אחיך לכבוד ולתפארת. אז יש פה כפל לשון, לכבוד ולתפארת. ועשית בגדי קודש לארון אחיך לכבוד ולתפארת. ראיתי בספר פרדס יוסף, פרדס יוסף של רבי יוסף, רבי יוסף פצנובסקי, השם מקום דמו, היה חסיד גור, חיבר ספר פרדס יוסף, כל מיני פלפולים על הפרשיות. הוא אומר, מביא שמה בדרך דרש, שיש אדם פשוט שלובש בגדים חשובים, אז הבגדים החשובים נעים לו, אבל הוא לא מתאים לבגדים. יש אדם חשוב שלובש בגדים פשוטים, אז בגדים לא מתאימים. הוא נעה להם, אבל הם לא נעים לו. אבל פה שעושים בגדי קודש, בגדים חשובים, למי? לארון הכהן, אז זה לכבוד ולתפארת. הוא נעה להם, והם נעים לו, וזה מצוין. אז הרבה מהפרשנים מדברים, מנצלים את מהדרשנים אולי אפשר לומר, מנצלים את הפסוק הזה, ועשית בגדי קודש לארון אחיך לכבוד ולתפארת, לדבר על המושג של הלבוש, של הבגדים. הגמרא אומרת במסכת שבת, במקום מספר 8, לבוש, או כתוב לפחות לבושה, אומרת הגמרא, זה לא בושה. גלימה שנעשה בו כגולם. וסודרה סוד השם ליראיו. כלומר, למה קוראים ללבוש לבוש? כי זה לומר לך שזה לא בושה. למה קוראים לגלימה גלימה? כי גלימה מכסה את כל הגוף והופך את כל הגוף לדבר גולמי, בלי חיתוך איברים. וסודרה... זה כבר מעלה יתרה, סוד השם ליראיו. אז לכל בגד יש שם שמתאים לו. ואנחנו יודעים שברגע שאדם וחווה אכלו מעץ הדעת, אז ברגע שהם קיבלו טיפה דעת, הם הבינו שהם ערומים, ודבר ראשון הם הלכו לעשות, לתפור עלי תאנה, כדי לחסות את ה... שבלו... כן? כתוב, היו שניהם ערומים, האדם ואשתו, ולא התבוששו. אבל ברגע שאכלו מצדת, התבוששו, התביישו, והלכו מיד לתפור עלי תאנה, לחסות את המקומות הכי גשמיים בגוף האדם. אז ההסבר הוא פשוט, שהנשמה, אנחנו כל אחד, כל אחד מורכב מגוף ונשמה, הנשמה לך והגוף שלך, אז כל אחד מורכב מגוף ונשמה. הנשמה היא חלק אלוקה ממעל, והגוף הוא דבר שנברא מהאדמה, דבר חומרני, בשרני, והנשמה שפתאום היא מתלבשת בתוך מקום של גוף כזה, שיש לו איברים של תאווה ובשר וזה, היא מתביישת, היא מתבוששת, היא מתביישת בכך שזה שם היא נמצאת, זה הלבוש שהיא נמצאת. אבל ברגע שאנחנו הולכים ומלבישים את הגוף ומכסים אותו, אז לבוש זה לא בושה. הנשמה לא מתביישת, כי אנחנו מכסים
את הבשר, את האיברים. זה העניין, דברים פשוטים. אנחנו באמת רואים ככל שהאדם מכובד יותר, הוא מתלבש יותר. ככל שהאדם יותר מכובד, הוא יותר מתלבש. וכבוד, כבוד זה אגב תאווה, ככה כתוב בספרים, כבוד זה תאווה שבאה מהנשמה. אנשים, יש אנשים, ככל שהם מזקינים יותר, תאוות הכבוד רק גדלה יותר. תאוות אחרות של אכילה ושתייה, ייתכן שככל שהגוף מזקין יותר, אז כבר פחות לאות אחרי זה. אבל הכבוד זה לא תאווה שהולכת ומתמעטת, כי זה משהו שבא מהנשמה, לא משהו שבא מהגוף. אז הנשמה רוצה כבוד, והכבוד מבחינתה זה לחסות את הבושה. וככל שהאדם מרגיש שהוא מכובד יותר, באמת הוא מתכסה יותר. אנשי דת, לא משנה מאיזה דת, אז הם מלובשים בלבושים ארוכים. האנשי דת, האנשים המכובדים, לא משנה אם זה קאדי או כומר, או להבדיל רבנים ביהדות, יש מעיל ארוך, יש גלימה ארוכה, מתלבשים יותר. אדם מגיע למקומות מכובדים, הוא מרגיש צורך להתלבש יותר. מקומות פחות מכובדים, מתלבש פחות. רואים את זה. יש שח בשולחן ערוך יורה דעה. יש נידון, כידוע, יש הבדל בין אחד שמת, מת לו אביו או אמו, לאחד שמתו שאר קרוביו, לגבי הנושא של הקריאה. יש כמה הלכות שונות בין קריאה על אבא או אמא לקריאה על שאר קרובים. אחד ההלכות זה איזה צד. האם בצד של הלב, וזה בקריאה על אבא ואמא, או בצד השני, שזה קריאה על שאר קרובים. אבל יש עוד הבדל. זה גם נכון. זה גם נכון. גם נכון. ויש עוד הבדל, כמה בגדים לקרוא. באבל על אבא ואמא, אם הוא לובש סוודר וחולצה, צריך לקרוע גם את הסוודר וגם את החולצה, עד שמגלה את ליבו. הגופייה זה כבר בגד שרק נעשה בשביל לספוג את הזיעה, אותה לא צריך לקרוע. אבל אם יש לו חולצה ומה לו חולצה סוודר, צריך לקרוע. אם הוא לא רוצה שיקרו את הסוודר, שיוריד את הסוודר. ציצית גם לא נוהגים לקרוע. כי זה רק בגד היום לשם מצווה, ולא בגד שאנחנו באמת מחמם אותנו. ואילו בשאר קרובים, קוראים בגד אחד, החולצה, ולא קוראים את הסוודר. מה הדין? בג'קט. האם צריך לקרוע את הג'קט? מה? אפשר להוריד אותו, אבל עד מה שלובש אותו, צריך לקרוע או לא? אז אם זה שאר קרובים לא צריך, קוראים חולצה אחת וזהו. אבל אם זה באבא ואמא, אז יש בזה דיון בין התז לשח, ומדברים שם על כל מיני מלבושים עליוניים שהיו נוהגים ללבוש פעם. למשל, כותב הנקודות הכסף, שזה השח, בהלכות קריאה ביורד היה סימן שמם, שדווקא השולמנטל, הבגד שבית הכנסת, שאינו הולך בו אלא לצניעות, ואפילו כשרוצה ללכת בשוק לעסקיו או לבית חברו אינו לובשו, רק כשהולך לבית הכנסת לובשו משום צניעות וכבוד השם, זה לא נחשב מלבוש. הוא לובש את זה רק לכבוד ולא בשביל, הוא לובש את זה רק לצורך כבוד התפילה, זה שולמנטל. אבל ברק, כתוב ברק שלובשו כשהולך בשוק, ומי שהולך בשוק בלא רק גנאי לו וכאחד מן הפחותים יחשב, זה נחשב מלבוש. רק לו. אז הפוסקים היום מחלקים, תלוי, אם אתה לובש את הג'קט רק בזמן התפילה, אז בשבילך הג'קט הזה זה כמו השולמנטל, ממה לא צריך לעשות לזה קריאה. אבל אם אתה לובש את הג'קט שהולך ברחוב,
אתה רב או אדם מכובד והולך תמיד עם ג'קט, איש עסקים שתמיד הולך עם ג'קט וכולי, אז אם אתה לובש את הג'קט בזמן הלוויה, זה צריך לעשות קריאה גם בג'קט, כי בשבילך הג'קט הוא לא רק לכבוד בשעת התפילה, אלא מהווה עבורך מלבוש כשאתה הולך לשוק, כשהולך לעסקה, כשהולך ברחוב. אני זוכר, כשהייתי ילד, אז היה יום בהיר, באמת היה יום בהיר, השמש קפחה על, על, על ראשי ההולכים ברחובות, וחבר של אבא שלי הגיע אלינו הביתה, והוא הגיע עם סל, סלסלה של מקולת, היום אולי פחות רואים את זה, אבל היה כזה סל מחורר כזה, של מקולת. אז אבא שלי שאל אותו אם הוא מתכוון ללכת למקולת אחרי, כי הוא הגיע עם סל ריק, מה, מסתובב, מגיע אלינו עם סל ריק, אדם מגיע למקולת עם סל ריק, זה בשביל למלות, אבל, אז מה, מה העניין? אז הוא אמר לו שהוא לא הולך למקולת, לא, לא לפני, לא אחרי, אז מה? אז הוא אומר ש, שכל כך חם, הוא לא, לא רצה ללבוש את ה... הוא לא רצה ללבוש את הג'קט ואת הכובע. אז הוא פשוט לקח את הסלסלה, שחשבו שהוא הולך למכולת. ואז יהיה לו תירוץ למה הוא לא שם את, ה, את הג'קט ואת הכובע. זאת אומרת, היה ברור לו, הוא לא, הוא לא פשוט התבייש לצאת לרחוב, במקום שבו הוא גדל ובמעמד שבו היה נמצא, התבייש לצאת לרחוב בלי כובע וחליפה. אז כפי שכותב הנקודות הכסף, מי שהולך עם השוק בלי הרקל, גנאי לו, וכאחד מן הפחותים יחשב. יכול להיות, האמת שכן. אז, אז כן, זה, זה. אבל יש הרבה שלא, אם כבר שמים... אם כבר שמים את ג'קט, זה רק בשעת התפילה, לכבוד התפילה, אז בשביל זה רק שולמנט. אז לכן, החבר קדישה, שהמנהג היום שהם אלו שמדריכים את האבלים לעשות קריאה, והמנהג הוא שהקריאה נעשית בבית הקברות קודם תחילת שעת ההספדים, וכי בעיקרון מדינה דגמרה את הקריאה עושים בשעת השמועה. אדם שומע שאת השמועה הרעה עושה קריאה ומברך דיין האמת. דיין האמת זה לא על הקריאה, דיין האמת זה על השמועה, והקריאה זה משהו אחר. אבל מכיוון שלא כולי על מדינה גמירי, אז מחכים לשעת הלוויה, ואז החברה קדישה אומרים תברך דיין האמת. זה, לכן זה נראה כאילו דיין האמת זה ברכה על הקריאה, כי עושים את זה, אבל זה לא נכון. דיין האמת זה על השמועה, שמועות רעות מברך דיין האמת, ועל הקריאה לא מברך, לא מברכים, לראות שזה מצווה, לא מברכים עליה. אז, אז עושים את הקריאה, אז החברה קדישה צריכים לחשוב, האם הבן אדם שעומד מולם, אז אם זה רק על שער מתים ולא על אבא ואמא, אז ודאי שלא צריך לקרוא את הג'קט, כי מקיים מצוות קריאה בבגד אחד. אבל אם זה באחד באבלים שהם הבנים של הנפטר או של הנפטרת, אז הם צריכים לחשוב. אם הם נמצאים פה עכשיו עם ג'קט, אבל צריכים לשאול אותם, האם רגילים בדרך כלל לכם ג'קט ברחוב או לא, או שזה רק בשעת התפילה, והם באו ללוויה, כי הם הולכים להגיד קדיש וכו'. אם כן, אז לא, אבל אם הם הולכים עם הג'קט ברחוב, אז הם צריכים לעשות קריאה גם בג'קט, והיום הרבה לא עושים קריאה בג'קט, ו... ולפי דעתי זה לא מן הדין. מורידים את זה לפני... אבל זה לא יעזור, על אבא ואמא, כן? זה לא יעזור, כי על אבא ואמא גם בגד שלא לבשת, אם אחר כך במהלך השיבה לבשת אותו, צריך לעשות לו קריאה. אז זה לא יעזור שתוריד אותו אז. טוב, זה לגבי זה. אז אני אומר, רואים פה שהבגד הוא באמת גורם לאדם כבוד, ולבוש זה לא בושה. ולכן, ייתכן שזו אולי הסיבה שלבגד יש מעלה יותר גדולה מהבית. אנחנו לא מברכים על הנאות רוחניות שהחיינו. לא מברכים על הנאה רוחנית. יש דיון בפוסקים, אדם קנה תפילין, קנה ספרים, ש"ס,
קנה שס שוטינשטיין, שס מטיפתא, שס עוז והדר. יברך, לא יברך. אז אומרים, מצוות לב לענה ניתנו. יש בזה הודעות בפוסקים, לא מברכים על הנאה רוחנית. נתקנה הברכה הזאת על הנאה גשמית. אז ממילא, על הנאה רוחנית לא מברכים. אבל כאשר יש לך הנאה גשמית שמולבשת בה ומעורבת בתוכה גם הנאה רוחנית, היא הופכת את הנאה הגשמית להנאה הרבה יותר נחשבת. ניתן דוגמה, תלית חדשה, אנחנו מברכים שהחיינו. אדם קונה תלית חדשה, מה עושים מתחת לחופה? מברכים שהחיינו ומחלים לפתור את האישה החדשה. למה תלית, טוב, אז קודם כל יש שאלה, למה לא מברכים שהחיינו על ההקלה? מה? מה שאמרתי עכשיו? אבל למה, בסדר, למה לא מברכים על הבית? אז העניין הוא כזה, האישה כתוב בערוך השולחן שהסיבה שלא מברכים שהחיינו בשעת הנישואין, הוא אומר ככה, בזמן הגמרא הקידושין והנישואין היו מרוחקים אחד מהשני. אז בזמן הקידושין אי אפשר לברך שהחיינו, כי עדיין לא מתחילים לחיות ביחד ועדיין לא נגמר הדבר. אז כן, לא, זה כמו לשלם מקדמה. ואילו בשעת הנישואין גם כן אי אפשר לברך, בגלל שכבר היא כבר מאורסת לו כבר שנה שלמה. אז זה כבר לא, זה רק השלמה של הדבר. אז כאילו היא ברכה לנו, ברכת השכן נפלה לנו ככה בין הכיסאות. אומר ערוך השולחן, ולמרות שבזמננו אנו, הקידושין והנישואין, הכל נעשים בחד המחתה, ברגע אחד, אבל כיוון שפעם לא נהגו, אז גם היום לא נוהגים. ולכן יש הרבה נוהגים להביא תלית חדשה ולברך על התלית החדשה. כן ראיתי שכותבים שבשעת האירוסין של זמננו, שזה בעצם שהשידוך נסגר, אז באמת כן רואי לברך שהחיינו. יש היום מנהג שהפגישה האחרונה, קודם שככה מפרסמים את זה לכל העולם, הולכים לכותל. הולכים לכותל. שהאישה תתחיל להתרגל לדבר לקיר, כן. הולכים לכותל. ואחר כך הולכים ומודיעים, והמשפחות מתאספות ושותים לחיים, מה שנקרא וורט. אז בזמן הזה באמת אפשר לברך שהחיינו, שהשמחה השלמה שהוא מצא, וגם היא יכולה לברך שהחיינו, שמחה השלמה, שם באמת הם יכולים לברך שהחיינו, כל אחד על הטובה האישית שלו, לא הטוב והמטיב, כי הם עדיין לא שותפים, אבל שהחיינו. אבל על נישואין ועל האירוסין לא מברכים. זה לא חתם ולא קונה, זה הבחור והבחורה. מה? לא, לא מצאנו, ההורים לא. סבא שנולד לו, כתוב ההורים שנולד להם בן, מברכים. ההורים נכד. כן. נשבר צלחת. גם עושים את שכיח צלחת. לא. לא. אז אם כן, שנייה, אני רק אסיים, אז תלית, מה אתה אומר? למה שיהיה בן איש חי, שאני קורא לי מושג שהמורה בן, אני לא אקבל חדש. למה אתה בדירה? מה המיוחד לדירה? הנה חינם, לפי הבן איש חי יוצא, שראוי לא לברך שהחיינו, לא על בית ולא על ירושה של ממון ולא על כלים חדשים, רק על בגד. ומה מייחד את הבגד? זה השאלה. תשובה היא שכשם שעל תלית מברכים שהחיינו, למרות, וזה אין פוצה פה ומצפצף ואין מפקפקים על כך, ויש אפילו מברכים על תלית קטן שהחיינו,
למרות שזה כמה פרוטות, אבל בגלל שזה בגד שיש בו מצווה, המצווה מחשיבה את ההנאה הגשמית שיש בבגד. אז ממילא, בית זה לא הנאה רוחנית, זה רק הנאה גשמית, אז פה אמר רבן ישחי ראוי שלא לברך וכו', והעיד נערבה כל שמחה וכו' וכו'. אבל בבגד שיש, נהיה אחד הבגד שמשתלבת בו גם הנאה רוחנית שמחשיבה והופכת את הנאה הגשמית להנאה הרבה יותר חזקה, ייתכן שזה פשר אחידה למה הבגד יותר ראוי לברך עליו שהחיינו מאשר הבית. כן. אנשים נוהגים באמת לברך את זה, אבל אם אין לך בבית, לא פרי ולא בריא, אל תתפתח, לברך את תקרא לו לבית. נכון. בסדר? זה פשר הדבר של הנושא הזה. ו... אז הלכה למעשה, על בית מברכים שהחיינו, ואם אדם רוצה לפוסק כפסקי הבן איש חי, או כהרם מוצפי וכו', אז ש... רבי חיים פלאג'י, אז שייקח פגד חדש או פרי חדש. זה הפתרון הכי... מה? לגבי קביעת מזוזה בבית חדש, אז זה טעות נפוצה אצל רבים. אנשים חושבים שמכיוון שאת חנוכת הבית הם לא עושים ברגע הראשון, כי עדיין הכל מלא ארגזים ומחכים עד שמתארגנו ויזמינו חודש, חודשיים. אז כחלק מחנוכת הבית רוצים לעשות טקס, ליצוק תוכן, טקס קביעת מזוזה, ואז הם גרים בבית חודש חודשיים בלי מזוזה. ודאי שזה לא נכון. לא, מיד. קיצר, קביעת מזוזה שמים מיד. אוקיי, אבל הוא מברכים שחיינו, כן. ומברכים שחיינו, שנכנסים לבית, שיש את שמחת הלב. בעצם יכולה לקבל לבית החדש בקביעת המזוזה. למה צריך פה? אבל הוא לא מברך שחיינו על המזוזה. למה? למה לברך שחיינו על המזוזה? בית, על מה אתה מברך? על המזוזה או על הבית? על המזוזה, על... רגע, יש פה שלוש אפשרויות. או על המצוות המזוזה, או על המזוזה, או על הבית. על המצווה לא שייך כי זה לא מצווה שבאה מזמן לזמן. זה לא כמו חגים שבאים פעם בשנה. על המזוזה עצמה מצוות לאו לנה ניתנו. על הבית כבר אמרנו. אבל... מי שמברך על הבית, אמרנו שאפשר לברך על הבית, זה עיקר ההלכה, רק הבן איש חי מחמיר לברך על בגד חדש. אמרנו מקודם שמי שמת לו אביו, אז הוא מברך שתי ברכות, דיין האמת ושהחיינו. מעניין שיש שיטה בהלכה שבברית מילה, כשהאבא זוכה לקיים מצוות ברית מילה על ידי המואל שהוא השליח שלו, אז מברכים שהחיינו. מנהג חוץ לארץ, כמדומני, שלא מברכים שהחיינו, זה שיטות בראשונים. למה? בגלל? מנהג חב"ד בארץ, ולמה? כי צרה דינוקה. כן? אז תראו מה קורה כאן. כשיש לילד צער, אז האבא לא מברך שהחיינו. וכשהאבא נפטר, הבן מברך שהחיינו. שנייה, לפני שנגיע. אז אמר רבי ישראל סלנט שירדה תורה לנבחי נשמתו של האדם ואמרה שאבא מצטער על בנו, אבל הבן פחות מצטער על האבא. אומר קדיש אנחנו. מה? חייבים אותו להגיד קדיש. כן, אז זה, עכשיו זה ברית מילה. זה שהחיינו על המילה, על המצווה. יש, אבל זה שיטות בראשונים. ואנחנו פסקנו בארץ, המנהג התפשט. לגבי זה ברכת שכן על המצווה של ברית מילה, ויש עוד ברכה שהיא ברכה על עצם השמועה הטובה. אומרת הגמרא, נפסק לאחר שמחור, אדם ששמע שנולד לו בן מברך הטוב והמטיב. למה? כי יש לו שותפה. כן, גם לה יש חלק בלידת הבן. מברך הטוב לי ומטיב לאשתי, וגם היא תברך הטוב והמטיב. אז יוצא שבברכת, שבלידת בן אפשר לברך הטוב המטיב בשמועה שהחיינו בברית המילה. מה קורה כשנולדת בת? אז ברית מילה אין, ברית מילה אין, אז מה הדין? אבל על השמועה,
בשולחן ערוך כתוב שעל בת לא מברכים הטוב והמטיב לא בשמו. אומר המשנה ברורה. ואם זה שלישייה? מחדש המשנה ברורה. מחדש המשנה ברורה. אבל נראה לי פשוט שכאשר הוא רואה את הבת שנולדה לו בפעם הראשונה, יברך עליה שהחיינו. זה לא גרע ממי שרואה את חברו לאחר 30 יום, שמברך עליו שהחיינו. אז יוצא, כן, הלכה למעשה, לפחות לפי פסקי המשנה ברורה, שהאדם ששמע שנולד לו בן, יברך הטוב והמתים. לא, לא צריך לראות. גם אם הוא נמצא במדינה אחרת, והוא שמע, כן? יברך הטוב והמטיב. למה שהאישה עצמה לא תברך גם כן? היא גם תברך. גם תברך. אחרי שהיא תתאושש. למה הטוב והמטיב? כי זה גם לאשתו. אז היא תברך טוב לי ומטיב לבעלי. והוא יברך טוב לי ומטיב לאשתי. כן, ככה זה עובד. כל אחד מהאחים מברך. ואילו בלידת בת, גם כשהוא שומע שנולדה לו בת לא יברך, אבל כשהוא רואה אותה בפעם הראשונה, יברך שהחיינו. אז אמרתי פעם, אם נרוץ קדימה להלכות שאנחנו מקווים שבעזרת השם השנה לא נצטרך לשמור אותן, הלכות של שלושת השבועות, אז שמה כידוע בין י' ז' בתמוז ותשעה באב נכון לא לברך שהחיינו על בגד חדש ופרי חדש. והייתה איזה קלה, לא קלה, בחורה שהיא התארסה, ועשו את מסיבת האירוסין בשלושת השבועות, אפשר לעשות, עשו אירוסין. וקנו, ההורים קנו לה סמלה חדשה לכבוד האירוסין, לא החתונה, האירוסין, כן? וזה היה בשלושת השבועות. אז אם הקנייה נעשתה לפני שלושת השבועות, כי גם לקנות זה בעיה, אז קנו לפני שלושת השבועות. אם הם היו מחשבנים את ההלכה, אז בשעת הקנייה הייתה לובשת פעם ראשונה ומברכת, מחדשת, אבל קנו והיא לא ברכה. ואם היו נזכרים בשבת שבין המצרים, הייתה מחדשת זה בשבת ומברכת שאחרינו בשבת, אבל גם זה לא היה זמן של שבת. אז ללבוש, אז נשאלת השאלה מה לעשות. ללבוש בלי לברך שהחיינו, זו בעיה. לברך שהחיינו, זו בעיה. מה לעשות? מה? ולא ללבוש, זה גם בעיה. היא צריכה את הסמלה ל... אז שאלתי, איפה האירוסין? אמרו לי, בבני ברק. אמרתי, בדרך תעברו במעייני הישוע, במחלקת יולדות, ותחפשו שם אבא שמברך שהחיינו, שיכוון להוציא אותה ידי חובה. פשוט מאוד, מה? לא. יש שם כל 10 דקות ברכת שהחיינו. האירוסים בבני ברק תעברו בדרך ויכוון להוציא אותה ידי חובה בברכת שהחיינו. אני אסיים בעוד שאלה אחת. אדם ששכר דירה ולאחר מכן קנה אותה. האם הוא צריך לברך שהחיינו? אומרים בשם רב שלמה זלמן, ככה מביאים בשמו שכן. שלמרות שהוא כבר מכיר את הדירה, אז מה? אבל מצד אחד הוא, אתה יודע, הוא כבר מכיר את הדירה, הוא כבר גר בה. זה, יש לאדם איזושהי התחדשות כאשר הוא... שזה חדש. טוב, אז רב שלמה זלמן אומר שכן. אבל במקרה אחר אני פסקתי, היה אחד שקנה, שהוא קנה בית וחתם על חוזה של קנייה, אבל המוכרים היו צריכים להשלים איזושהי בירוקרטיה בעירייה בשביל שהמכר יוכל לצאת לפועל. היה כנראה זה תוספת בנייה שלא הייתה מוכרת, היה צריך להעביר את זה בוועדת תכנון ובנייה, אז הוסיפו תנאי מטלה בחוזה, שרק אם הם יצליחו להשלים, אז העסקה תצא לפועל. אז באותו זמן הם חשבו שזה עניין של כמה חודשים. אבל הבירוקרטיה עושה את שלה, והחודשים התארכו, ועבר קרוב לשנה, ועדיין האישורים בוששו מלבוא, מלהגיע.
והקונים בינתיים כבר נאלצו לפנות את הדירה הסחורה שבה הם גרו, והדירה שאותה הם קנו עומדת שוממה. אז הם הגיעו להסכם עם המוכרים שבינתיים הם ייכנסו לדירה שהם קנו בתור סוחרים. וכאשר האישורים יגיעו, אז זה יהפך להיות עסקת המכר תצא לפועל. בסופו של דבר הם גרו בדירה שנה שלמה, זאת אומרת עברו שנתיים, כמעט שנתיים מאז חתימת החוזה, שנה הדירה עמדה ריקה, דמי שכירות פחותים מכוח על סיבות, אבל שילמו. אז הם גרו בדירה שנה שלמה בתור סוחרים, ואז זה עבר לרשותם. אז אמרתי שבמקרה הזה אני חושב שהם לא יברחו שהחיין. תמיד אפשר לקחת בגד חדש או פרי חדש, אבל לעשות שהחיין אני חושב שלא, בגלל שהם כבר קנו וחתמו על חוזה, וכבר התרגלו למחשבה שהבית הזה בעזרת השם יעבור לרשותם. הם כבר גרו בבית שנה. והם מכירים כל פינה ואין התחדשות, אז עכשיו זה רק איזה בירוקרטיה, פרוצדורה שהובאה לידי סיום, ולא איזשהו משהו חדש שהתחדש פה. אני יכול להגיד הפוך. שמה? הם יכולים לברך ששחור. ולכן אמרתי שבכזה מקרה לא יברכו שהחיינו, אלא אם כן ייקחו בגד חדש או פרי חדש, ואז ודאי שיצאו מבית הספק, שלכולנו המשך בוקר טוב ושבוע טוב ומבורך.